אז אהלן, היום אנחנו במסעדה יפנית ואנחנו אוכלים נאבה, שזה סוג של תבשיל יפני, במיוחד מכינים את זה בחורף, שהוא בא עם ירקות, פטריות, גזר, יש בו כל מיני פטריות ועלים, שיטאקה, שזה פטריות יפניות. והפעם הזמנו עם בסיס, מרק בסיס חריף, יש גם טופו כמובן. בא עם חתיכות אוף ועם שתי צלחות, כל מיני מכשירים לשפוך דברים, להוציא את כל הדברים שלא צריך. ויש לנו גם נשנוש, שזה נקרא ננקו צוקרגיה, שזה סכוך מטוגן, סכוך של אוף, וזה לבבות מטוגנים של אוף גם. נורא טעים ומאוד קרנצ'י. ובעיקרון זה בא לשולחן עם גזייה, כל המנה הזאת, ומחכים כמה, ממש כמה דקות עד שהכל נספג ונדשל, שמים את האוף, ויש לנו צלוחיות, ואוכלים. ממש מאוד פשוט וטעים, מיוחד. יש פה גם, ככה נראית קצת המסעדה, אבל הנה, כל מיני ציורים. זה כאילו התפריט ביפנית. שולחנות. גם פה. וזהו. זה אוכל. נאבה. גם הכנתי בבית, אבל זה סרטון אחר לגמרי. אז בתיאבון בשבילי. אז אהלן, חזרתי רק בשביל להראות לכם איך זה נראה אחרי שזה מתבשל. כבר הכנסתי את החתיכות העוף והפטריות מבושלות, הכל התכווץ כפי שראיתם לפני זה, הכל היה הר. אז הטופו כולו ספוג מכל הטעמים, יש פה את כל הירקות הקטנים והגזר. אז אני אשים לעצמי בצלחת, אני אתחיל מהטופו. טופו נורא טעים, אני מאוד אוהבת טופו. במיוחד אם יודעים את זה, אם יודעים איך להכין אותו, זה נהדר. אני אקח קצת חתיכות אוף, ועם כל היאמיניס הזה, זה יופי, ירקות. כל פה ירקות. אני רוצה את הפטריות הקטנות האלה, אני מאוד אוהבת אותן. הנה, קצת לקחתי יותר מדי, רגע אני אשבור את זה. מצאתי לעצמי פטריונת. נשים קצת מהמרק. וכמובן שיטאקי אחד. יש פה גם כרוב, שכחתי להזכיר. דווקא כרוב גם נורא בעי. יותר קל להשתמש בצ'ופסטיקס מאשר עם הדבר הזה. אפשר לשלוט בדיוק במה אתה לוקח. בעיקרון הכף הזאת זה יותר להוציא את הטופו לדעתי, כי הטופו דווקא מאוד עדין, הוא נשבר בקלות. אז זהו, זה המנה. מבשלת ככה, לאט לאט. וזה ככה נראה הצלחת שלי, סוג של תבשיל יפני. נאבה. אז בתיאבון.